קוניצ'יבה מיפן, כאן אירה-צ'אן, ואנחנו כבר צילמנו את זה, אז לכו תצפו בסרטון על המכונת המסתורית הזאת, עם כל מיני גאדג'טים והפתעות מסתוריות ומה קיבלנו. אבל היינו גם אתמול, ועברנו פה כזה, ורואים בניין כזה, עץ מגניב וזה, רואים קצת תמונות סושי, נראה טעים, והרבה רעש. אני עושה שיר מזה, מהקצב הזה. נשמור את הסרטון, תוכל לבנות שיר מזה. זה היה מגניב. זברנו פה, והשף יוצא, פה הוא מהדלת, נראה עיצוב מגניב, הכל מעץ, עושה לנו ככה. ואנחנו כזה, אוקיי? הוא לא יודע אנגלית, הסושי הוא יודע להגיד, רק סושי, סושי. אז הסימן הזה... כן, אז הסימן הזה, זה אומר כאילו איך שהם מכינים את האורז, אז כאילו סושי, אנחנו כזה, אוקיי. עשה לנו את זה, אמרנו בוא נחזור מחר וננסה את הסושי פה. זה פתוח מ-11 עד 2.5 ומ-5 עד 11, אז עכשיו עוד 10 דקות יהיה 5. אז בוא נחכה 10 דקות. מה בא לך? נראה טיפה יקר. זה נראה יקר, כן. תסתכל לי האוטורו הזה, 800 ין רק לאחד. שיו, הבאנו עוד כסף? בוא ניכנס. איפה אתה רוצה לשבת? איפה שישיב אותנו. צלם את זה. זה חמוד זה. המקום הזה. יקר, זה יעלה לנו. הרבה כסף. אבל זה יהיה טעים, נכון? זה מבטיח להיות אדיר. כן. הזמנו את האוטורו, שתיים. חייבים לטעום, חייבים. נראה לי שזה יהיה ככה גדול. אחד עולה קרוב ל... כמה זה עלה? 900? 800? 800 דולר. אבל מסברים שהם לוקחים את הדגים, איזה אזור מאוד מסוים. נכון. באיכות גבוה, זה מאיסה. מי שרוצה לעצור ולקרוא, מוזמן. זה דווקא מעניין. כן. מי שיצליח לקרוא את המילה הזאת, חלק, מקבל 10 נקודות. איפה? קמי מיסאקי אורה. נתקעתי. קמי מיסאקי אורה. הצלחתי. עכשיו תכתבו בצ'אט איך כותבים את זה בעברית. קמי סאקי אורה. וואו. את רוצה מס? מדהים. סיימתי לצלם לאינסטגרם אילה-צ'אן 18. בוא נאכל. לא הביאו מסע... בטח יש וסאבי בפנים. וואה, אני מתרגשת. חשבתי שיביאו כמה סוגים של טונה. הנה. שניים, אין את האמצעי הזה. את רוצה? נראה איך אני ארגש. נזמין אותו. בוא נתחיל עם הטונה האדומה. איזה אדום זה. וואו, זה טעים. אני אגיד לכם למה זה טעים. אנחנו נמצאים קרוב לנגוויה סטיישן, ויש שוק דגים, אנחנו על השוק הדגים. אני איתם את הסלמון. וואו. סלמון עם פסים, סלמון איכותי. וואי, איזה טעים, מותק. אני לא אוכלתי ג'ינג'ר. בטח ג'ינג'ר טוב. בוא נטעם את זה. זה אוני. ממש קרנצ'י וטעים. טעים מאוד. נכון? סלמון כזה וסלמון צרוף, רון מאוד מאוד אוהב. זהירות. רון כבר עושה בושות.
רון אוהב בשר, הוא אוהב דגים. מה זה חוט? וואו, איזה טמפורות. זה טנצ'ה. אה, גם לי יש טנצ'ה. סימא סיימא, אתו צ'וטר מופטצ'ה. מופטצ'ה, היי. יאללה. יש הבדל בין... זה היה אדיר. כן? זה היה אדיר. וואי. קר, אני מסכן פשוט לזלול את רק אותו. כן, אחד כן. אחד אחרי השני. נכון? מזכיר לי את הקטע של... great teacher on Izuka. כן, שהוא פשוט זולל ככה. כן, יש לו ממש צלחת שלמה, רק אוטו רוס. רק את האיכותי. כן. אדירה? ימי. וואו, אני לא מרגיש כאילו נוכל את הדג. אני מרגיש שאני הופך להיות את הדג. אני מרגישה שזה סוג של ברכה. טוב, אנחנו עכשיו מחכים לצ'וטורו, ורון איתם. מה זה האבקה הירוקה הזאת? פה יש את הדייקון גרוס בצד ימין. מה זה? והאבקה הירוקה, וסבי? תה ירוק? כן. תה ירוק? כן. אוקיי, הנה בא. יש הבדל בין ההוא, בין האדום. זה. ואח שלו. כן, איזה צבעים? אוקיי, עכשיו אוטו רומוטיק. מוי, מוי. כן? זה היה יותר טעים מכל דג שאי פעם אכלתי, מכל בשר שאי פעם אכלתי. באמת? אוקיי. תורי. כל כך טעים. יאללה. אוטורו יפה, מהמם. וואו, אני פשוט נמס. נמס, איזה טעים. וואי, איזה טעים. אוקיי, חייבים לנסות את הטמפורה. אני אתחיל מהחצילים. אני אקח חצי ואתה חצי? כן. חצי נראה מטורף בטמפורה. טבולים פה. תשמע, חצילים מטוגנים זה הדבר. שבילה לי את זה לתוך התה ירוק. אוקיי, בוא ננסה את זה. ננסה את זה, את זה. שומעים את האש? איזה אש, כן. למה לא הזמנו שתיים מכל דבר? ככה. בוא נטבול אותו בתה ירוק. עוד קצת, רגע. משתלב. אני בשוק. אוקיי. בוא.
זה טמפורה חיתי, מה שאי פעם אכלתי. הבלילה כל כך עדינה. בדרך כלל אני לא אוהבת האיקה, אבל זה בין הטעימים. צ'אבמושי פה. נפתח אותו עוד רגע. הבא זה דג. בואי אליי דג. אתה תולמן, עד כמה שזה רך. זה רך. אתה לא צריך לנגוס. זה טמפורה הכי טעימה שאכלתי. באמת, זה אחד הטעימים. מה זה, פטריה? מה זה? דג? דג, איזה דג נחש. הוא נגי. טמפורה הכי טעימה שאכלתי, הכי טעימה שאכלתי, אתה חייב לנסות. בוא נפתח צ'אבמושי. אני חייבת צ'אבמושי בכל סושי שלי. חייבת צ'אבמושי. צ'אבמושי זה החיים. אין על צ'אבמושי. וואה, רותח. כל כך עדין ואוורירי. לא צריכה משקפיים. מרוב שזה עדין ואוורירי. באמת, הכל טעים פה. הכל אסור בצורה אחרת. וואו. טוב, תורך, את חייב לי טוב. אירה סיימה את כל הטמפורה. אז הייתי חייב להזמין שוב עוד אחד. סתם, לא, נו. ולפני שהתחלתי לאכול, היא כבר הספיקה לקחת ביס מכל דבר. הכל בסדר. חצילים. אין, חצילים מטוגנים זה החיים. תנסה את זה עם הירוק. זה קצת מלוח. דווקא נחמד. נכון? זה משתלב טוב. כן. תגיד, מישהו לא רוצה להרטיב את הטמפורה, להרגיש את הקרנץ'. אבל אתם, נראה לי זה מנצו. מנצו, מנצו, כן, הוא אמר מנצו. מנצו זה טעים מאוד, אתם חייבים. אין על מנצו. דג? זה הדג הדין הזה, כן, הוא מטורף. אמרתי לך, זה בין הדברים המטורפים שאכלתי. איזה הדין, איזה רך. אונגי. הבעיה היא שאני בכלל לא מתקרב ללהיות שבע, אבל להזמין עוד. זה לא אפשרי. לא יהיה. מה? טעם כזה נקי. נכון. תטעם את זה, זה הפתיע אותי. בדרך כלל אני לא אוהבת את זה כי זה קשיח. לא, קח ביס, קח, קח. אפשר ביס. איזה רך זה? תנסה את הצ'אבמושי. זה רותח. זה אדיר. מרגישים את השוני בין צ'אבמושי מסעדות אחרות של רשת ו... מקום מקומי באמצע שוק של דגים. וואי, זה ריח טוב. לא התקרה בכלל. לא התקרה, זה רותח. אוקיי, מה הכי טעים היה? מה הכי הפתיע אותך? הכי הפתיע? הכי הפתיע. אני חושבת שהטמפורות הפתיע אותי. זה קשה להגיד, כי הכל בעיקרון הפתיע אותי. כן. אני חושב הכי טעים זה היה אוטורו. כן, כן. לא היה דבר כזה. זה אדיר. אז אם הגעתם עד לפה, תשאירו לייק.
על המאמץ היקר הזה שלנו. תשתפו לחברים, ואם אתם לא רשמים, תרשמו, תשאירו סאב, תבדקו חבר מועדון, ונתראה בסרטון הבא. הדייקון, תאכל את הדייקון, כן. איזה טעים. את תחייבי איתו. אני איתם אחר כך. ביי.